מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. בוא נאמר בנאם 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 בנאם. במקרא נזכרת לראשונה עונו בספר דברי הימים א', ובני אל פעל, עבר ומשעם ושמד, הוא בנה את עונו ואת לוד ובנותיה. ב-1936 מתחילה הקרן הקיימת מסע ומתן על רכישת קרקעות מזרחית לתל אביב מהכפר הערבי כפר ענה. המסע ומתן מורכב ומסובך, ורק בשנת 1939 מוקמים הבתים הראשונים. היה זה חלום צנוע של אנשים צנועים לבנות בית בארץ ישראל. כל רצונם היה בבית קטן עם משק עזר. אלו קטעי ארכיון נדירים אותם צילם ברוך טירולר, מראשוני הכפר, שתיעד במשך למעלה מעשור את ימיו הראשונים של היישוב. 38 משפחות, הבתים אחידים, מטבח, שני חדרים, מרפסת, השירותים כרגע בחוץ. ב-13 בפברואר 1940 מתקיים טקס העלייה על הקרקע, חנוכת הבתים הראשונים והנחת אבן הפינה לבית העם. הטקס מציין באופן רשמי את יום ייסוד הכפר. עם גלי העלייה מוקמת ממזרח לכפר המעברה אונו, או בשמה הרשמי קרקום. 800 משפחות מעיראק, רומניה, תימן, מרוקו, לוב וטוניס. בתחילה באוהלים ואחר כך צריפים. חורף קשה, גשם אז וגם שלג, אבל החיים מוכרחים להימשך, וששבש צריך לשחק, מסכמים בבית הקפה במעברה. 1954, יעקב כהן, יושב ראש ועד הכפר, פונה במכתב לשר הפנים ומבקש ממנו להיפרד מהמועצה האזורית ולהקים מועצה מקומית עצמאית בצוותא עם גבעת ברכה. בסיום המכתב הוא כותב, הוועד המקומי יראה בעין יפה את הצטרפות מעברת קריית אונו למועצה המקומית. הבקשה מאושרת וקריית אונו היא עובדה מוגמרת. יעקב כהן נבחר לראש המועצה. מי היה מאמין שכאן היה כפר קטן עד לא מזמן? ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם מזרחית למישור החוף, מרחק מה מן הים הגדול, והפעם מקריית אונו. קריית אונו הוכרזה כעיר בשנת 1992, ולפני כן פעלה כמועצה מקומית. היישוב הנוכחי הוקם כאמור בשנת 1939, בדצמבר 1950 הוקמה בעיר מעברה, לא ממש בעיר אלא ליד העיר, והאוכלוסייה שבה בעיקר עולי עיראק,
למה אני אומר בעיקר? כי עיראקי אחד מתוך 100 הוא הרוב. אין מה לעשות. והאנשים האלה שמגיעים לכאן, מגיעים יחד עם עולי רומניה ותימן וצפון אפריקה. בשנה זו הוכפלה האוכלוסייה בכפר אונו, בהתאם לתוכנית צריכים היו האזרחים החדשים להשתכן במבנה קבע, אבל הגל היה כל כך גדול, שבמקום לעלות 80 משפחות, עלו 800 משפחות, ומה זה כבר עוד 0-1, יאללה, העלינו, ויש יותר אנשים במעברה מאשר בכפר אונו. ואת זה צריכים להזכיר. רוב המשפחות נשארו באוהלים למעלה משנתיים עד שפונו לצריפים. גם הצריפים היו למקום מעבר בדרך למגורי קבע. קראו למקום הזה קרקום בהתחלה. לך תדע למה, כנראה שהעריכו קורקום. ואמרו, הנה, זה העיראקים באו עם קורקום, נקרא לזה קרקום. טוב שזה לא היה משהו אחר, היו קוראים לזה כפר קובה. אז כדי להסביר לכם קצת לאלה שלא מבינים על מה מדובר, בספר הזה, הספר הראשון שלי נקרא איך עושים עיראקי, אני מתאר שם את הסיטואציה הראשונה. מטוס, מנועים, חלון קטן, פרופלורים, ושובי קטי, אבא נשאר שם, גם אמא, אני לא יודע מי עוד, סבתא ואחי וגם אני והמטוס. ומשם אל הפליט, אבקת דידתי שרוסם מכשיר מיוחד, אבקת פליט, מכונת פליט, בוא הנה ילד, תעמוד בשקט, אל תזוז, תעצום את העיניים, תסגור את הפה, ואז פוף. הולבנתי, התעטשתי, נוקיתי, טוהרתי, ברזנט גדול פרוס על שדה חרציות צהוב, המון, ערב רב, קופסאות שימורים ולחם שחור וריבה אמריקאית וחלב בקופסה, ינקתי ונתפסה לי האצבע בפחית. אוהל סיירים וסבתא. אוהל סיירים וסבתא, רמקול מעל מסעית, אני קולט אומרים בא שרתוק, משה שרת. סבתא מחביאה אותי, שוב בין צרורות, בין כבשים, לוקחים את האחים לקיבוצים, מתי הם בכלל הגיעו? המסעיות מעמיסות צעירים, עוד מסעיות מגיעות, מרחביה, ניצנים, מאיר שפיה, מולדת, תקומה, קיבוצים, מוסדות, סבתא לא נותנת, קוראים לי ברמקול, יוסף, יוסף, סבתא לא נותנת. המסעיות עוזבות, ניצלתי מהקיבוץ. מעניין מה זה, כמו בצוהר, סבתא אומרת. מחלת עיניים, קמים בבוקר והם נדבקות, העיניים, ולא רואים כלום. וזה מפחיד, נדבקות, העיניים. ככה זה כשמתעברים, אחי בא לבקר, מי זה? עוברים לאוהל גדול, אומרים זה אוהל הודי, יש יותר מקום. לילה, רוח, גשם משפיל, גשם מבהיל, גשם מבחיל, קר, רוח ועוד רוח ועוד רוח. ואני חושב שאני כבר מת ואני מתעורר וחושב שאני עוד פעם מת ושכבר כיסו אותי ואני רוצה לצאת ואני לא יכול כי האוהל נפל עלינו וסבתא עוד ישנה ואני צועק ואני שואק ואני פוחד ואני מקיא ואני חושב שלעולם לא יצא ואני נחנק. ואז מוציאים אותי הגיבורים, הגברים של המעברה, ולוקחים אותי לאוהל אחר ומייבשים אותי במגבת רטובה. פתאום זה נופל עליי. זה אבא שלך, תן לו נשיקה. וזאת אמא שלך, תן לה נשיקה. וזאת אחותך הקטנה, תן לה נשיקה. ואני לא מבין, ככה זה כשמתים וקמים בעולם הבא? פתאום אין לי רק סבתא, יש לי הורים, שניים, הגיעו. עכשיו לא יהיה מקום באוהל. אבא עצבני, רימו אותנו, איפה הבית שלנו? זה הרי דניאל אחי קיבל בית, זה מה שקיבל, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע והאזן לכל נשמתך, שמע והקשב לכל דומיית נפשך, שמע ישראל, שמע ישראל, הגענו לארץ ישראל, כל המשפחה, כולם, עד האחרון, ואנחנו עשרה והורים שניים וסבתא, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הימים הראשונים, הימים הראשונים של המעברה היו ימים כאלה שאי אפשר לחיות אותם, אבל אנשים חיו וצריכים לזכור את זה. אלה החלוצים שבעצם ענו לשאלה של בן גוריון שאמר לשלמה הלל, שלמה, יש לנו מדינה אבל אין לנו עם, לך תביא את העם. ושלמה כמו כל עיראקי טוב לוקח את המשימה עד הסוף ומביא את העם, ובמכה אחת יוצאת כל הקהילה תוך שנה וחצי ומגיעה לפה, גם ממקומות אחרים, גם מלוב, גם ממרוקו, גם מעוד מקומות. וכולם יחד חיים פה, אבל לא קורה פה מה שקרה במקומות אחרים. בכל עיר שמו את המעברות ליד העיר, ואשכול שהיה בן אדם טוב חשב שגם כולם כמוהו, ולובה אליאב הנהדר חשב שכולם אנשים טובים כמוהו,
הם בטח יעזרו להם כשהם יראו שהאנשים גרים ליד המעברה. בכפר סבא זה לא קרה. המעברה לא ידעו איפה היא, למרות שהיא הייתה ברחוב ויצמן. בסוף של רחוב ויצמן. ברחובות היו 5 מעברות, קובבה וזרנוגה, ועוד 3 מעברות, רחובות א', רחובות ב', רחובות ג', ואף אחד לא ידע איפה הם. אנשים טבעו בבוץ וטבעו בשכחה, וישבו שם הרבה זמן. בקריית אונו, במקום הזה שנקרא אז כפר אונו, זה לא קרה. כפי שראיתם בסרט בהתחלה, הראש המועצה אז אמר, אני מבקש שתצרפו את המעברה לעיר הזאת. זה דבר שלא קרה בהרבה מקומות, ומשום כך, רוב אנשי המעברה האלה גרים פה עד היום בקריית אונו ומנהלים אותה. תודה לאל. אז היום, גבירותיי ורבותיי, נביא לכם את סיפור הפלאים, איך הופך הכפר והמעברה לקריה יפהפייה. הלא היא קריית אונו. בבקשה. אני מזמין את המשתתפים והמספרים לבמה. אני מזמין את משה דלי. משה הוא משנה לראש העיר, נולד בקריית אונו, הנה זה מה שנולד. הוריו הגיעו מעיראק בשנת 51, הוא נשוי עם 3 ילדים, אלן ביק, ו5 נכדים. האמא שלי הייתה אומרת, באמת לא רואים עליך, בדלק. אני מזמין לבמה את כרמל עידה. אני עושה פה לא יודע מה זה פה בכלל, אני שואל מכל הצדדים, אני שומע סלח, פה זה ארץ ישראל. כרמל עידה, בת 71. פה זה ארץ ישראל, יא סלח, פה היה דוד המלך. היא הספרית בקריית אונו. תחיה גם כן, אינשאללה. אם אתם רואים את ראש העיר מסופר ככה, זה כנראה בגללה. יא רבי יא רבי, נולדה במעברת אונו באוהל בשנת 1951. אימא ל3 בנות ובן ו12 נכדים, כולם בקריית אונו. תראו איזה דבר, סימן שהמעברה הזאת הצליחה כבר פעם שנייה. האימא שלי ילדה את אחי באוהל במעברת כפר סבא, ולקחו אותה, אמרו לה, בואי, לוקחים אותך לבית חולים מאיר. היא אמרה, בשביל מה בית חולים? אני רק ילדתי, אני לא חולה. וזאת הייתה הגישה של הנשים של פעם. אברהם דלי, גבירותיי ורבותיי, אברהם דלי. מן הבוקר עד הצהריים עברנו גם את ים עדיד איתי. אברהם דלי הגיע למעברת אונו בשנת 1951. בשנת 88 המשפחה נסעה לקנדה וחזרו ארצה בשנת 2018. 30 שנה הם היו שם בקנדה. נשוי פלוס 3 ילדים ו7 נכדים. אני מזמין לבמה את ויולט שלום. ויולט הגיע לארץ מלוב, מטריפולי. הישר למעברת אונו כשהיא בת 4 בלבד, בת למשפחה בת 8 אחים ש2 מתוכם נולדו באוהל. כיום היא נשואה, אם ל4 וסבתא ל13 נכדים, וכולם בקריית אונו. נתנו מיטה ופתיליה, סמיכה קורה
תרועה וגם שולחן. לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפח. לקחו אותי, לקחו אותי, מתי כבר גם אני אקח. דודו ברוך, דודו ברוך, דודו ברוך, משפחתו הגיעה למעברת הרצליה בשנת 1949 וחזרו לטורקיה בשנת 1952 כשהוא בן 6 חודשים. משפחתו הגיעה למעברת אונו מטורקיה בשנת 56, הם חזרו כשהוא היה בן 4. הוא בעל תואר במשפטים, היה סוכן ביטוח מעל 30 שנה, הוא נשוי פלוס 3 ועבר לשיכון בשנת 1961. והוא מגדיר את התקופה במעברה כתקופה היפה ביותר בחייו. הוא כנראה לא ידע מה קורה לו. את אלוף משנה במילואים, את מוטי מזרחי. מוטי מזרחי היה בסיירת שקד, מגד גדוד גדעון במלחמת לבנון הראשונה, סגן מפקד חטיבת גולני בלבנון, נפצע פעמיים, כיום משמש מנכ"ל סילמה סיטי בירושלים, גר ברעות, מתגעגע לקריית אונו, אב ל3 ו5 נכדים. את הגב נותן כמו חמור. המעברה בקריית אונו של פעם, כפר אונו, הם לא השתנו עד היום. אני רוצה להזמין לבמה אחד שעוד לא נולד אז, שבשבילו המעברה היא היסטוריה. יצא לי לדבר עם ראש עיר אחר בעיר אחרת שהיו בה 5 מעברות, והוא אמר לי, יוסי, אתה יודע, רק ממך הבנתי שבכלל הייתה מעברה 1 או 2 או 3 או 4 או 5, כמו שאתה אומר. אני לא ידעתי, אף אחד לא שם לב בכלל שהיו מעברות, כל אחד היה בעניין שלו, אבל בינתיים האנשים במעברות שם נשארו מ-1948 עד 1962-63 ולפעמים גם 64. פה זה לא קרה. בקריית אונו המעברה הפכה להיות חלק מהעיר, וזה דבר נהדר, למרות שעדיין היא לא הייתה עיר. גבירותיי ורבותיי, אני מזמין לבמה את ראש העיר, את ישראל גל. ישראל ואני גדלנו בארץ הזאת, הוא המשיך. בכבוד. ישראל, תגיד לי, כשאתה שומע את הסיפורים האלה על מקום שאתה בעצם היום חי אותו, נושם אותו, כואב אותו, איפה שאני מצלצל אליך, לא משנה באיזו שעה אתה עונה לי, זה אני לא מבין. זה, אין ראשי ערים כאלה, כי בדרך כלל ראשי ערים יש להם עוזרים ועוזרות ועוזרי עוזרים ועוזרי עוזרות וכל מיני עזריות, ואתה לא מוצא את הראש העיר. רגע, רגע, רגע. קודם כל, אתה רואה, אמרת מילה טובה, אתה אמרת מילה טובה, זה בשביל אשתי פה, היא אומרת לי, מה אתה עונה לכולם? אז הנה, יש גם לפעמים מילה טובה. כל שעה. 11 בלילה הוא רק מתחיל.
תגיד, אתה מבין מה היה פה פעם? זה מדהים, זה מדהים, זה ההיסטוריה של מדינת ישראל, זה ההיסטוריה של קריית אונו, וזה זה כל פעם מרגש מחדש לראות את הזיכרון הנוסטלגי הזה של החבורה הנפלאה הזאת, שגדלה פה בעיר, ויצאו ממנה שופטים, ויצאו ממנה עורכי דין משובחים, ויצאו ממנה... יש כאן באולם את השופט שוחט, למשל. כן. כן. ודאי, ודאי. ויצאו ממנה כלכלנים, ומנהלים, ומנכלים, ואנשי צבא, והכל השמנה והסלטה, והחבר'ה האלה באו לפה, שהגיעו מעיראק, ברובה מעיראק, והיו גם מלוב, כמו שאתה שומע, ויש כאן את גברת מרקוס, שהיא באה מרומניה, ורואים אותה עדיין באוהלים ובסרטונים. היא תעלה לבמה, כי היא פרק ב' שלנו. אז אני אומר, והם הלכו, היו פה שנתיים באוהלים, כלום, הכל רטוב, בוץ, כמו שאמרת, סיפורים היסטוריים. אני מדבר על ההורים של החבר'ה האלה, כן? הם היו ילדים, אז אני אומר, היו באוהלים, אחרי שנתיים עברו לצריפים, כי רצו לקדם אותם, עשו להם צריפים, אבל צריפים כאלה שלא היה בהם מים, וזה שירותים היה בחוץ, כן? בול פגיעה, שיצאו החוצה לבול פגיעה, ואחר כך הם התקדמו, ובנו להם שיקונים, אתה יודע, וגם הם שמרו על המסורת, כי אני זוכר מהסיפורים של החברים, כולם שמרו על הסיפורים שלהם, שהם שמרו על השמות שלהם, כמו שהם היו בעיראק נניח, כי קראו לעצמם בתואר רבי. לא, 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 שמרו על השמות שלהם, בוא אני אגיד לך משהו. ירדו מהמטוס, איך קוראים לך? סאלח, עכשיו אתה משה. איך קוראים לך? אליאס, עכשיו אתה אליהו. איך קוראים לך? ג'ולט, עכשיו את קרמלה. איך קוראים לך? יהודית, עכשיו יהודית? תיכנסי. איך קוראים לך? ויקטוריה. ויקטוריה, עכשיו את יהודית גם כן, תהיו ביחד. היה אחד שהלך לקיבוץ ואמרו לו, איך קוראים לך? הוא אמר סלח. אז אמרו לו, לא, לא, עכשיו נקרא לך משה. אז הוא חזר הביתה, הוא אומר לאמא, אמא, אל תקראי לי יותר סלח, עכשיו אני משה. הוא אומר, אלק, יש לך אח משה. זה לא נגמר הסיפור הזה. זה לא נגמר, זה לא נגמר. תשמע רגע, תראה, אתה עוד לא סיימת, יש לך עוד הרבה. אנחנו עוד נדבר. אבל הם מה? אבל הם יותר חשובים. לא, לא, אתה תדבר. אתה פה בשביל לשמוע ולהאזין ולשמוע וללמוד, כי זה לימוד. עכשיו אתה לומד פרק בהיסטוריה. מי הייתה המורה להיסטוריה שלך? תגיד לי, תגיד לי. אתה זוכר? לא זוכר, לא זוכר. אתה יודע למה אתה לא זוכר? הייתי תלמיד גרוע בהיסטוריה. לא, זה לא שאתה היית תלמיד גרוע בהיסטוריה, זה המורה הייתה גרועה. כי המורה שלי להיסטוריה הכניס בי אהבה אדירה. הוא היה אומר, הוא הגיע מצרפת יום יומיים לפני שהוא התחיל להיות מורה, לא ידע מילה בעברית, הוא אמר, attention, attention, histoire, c'est la histoire. histoire, c'est la סיפור. סיפור, סיפור. דיבד אותנו לספר סיפורים כי זה ההיסטוריה. והנה כשאתה שומע את קרמלה, אתה אומר לעצמך, איך זה יכול להיות? קרמלה, את נולדת באוהל. אני נולדתי באוהל. עכשיו, את יודעת מה ההבדל בינך לבין אחי? לא, אין הבדל. כל האחים שלי, עד שהגיעו אליי, וזה שגם אחריי, כן, היו בסדר כאלה, נראו כאילו לבנים, כאילו, כאילו לבנים. אבל האח שלי שנולד באוהל, אבו אלה עלינו שר צ'אדר, נהיה אוהל. אמא שלי אומרת, אבדלק, נולד לי ילד שחור. זה בגלל שאני כל היום ראיתי אוהל. את מבינה? אמרו לה, זה לא נכון. אמרה, אתם עוד תראו. חיכתה, הביאה את הילד העשירי, היינו כבר בשיקון. כבר היה לבן. גם האח שלי נהיה לבן, העשירי. אמרתי, עברתי לכם, אתם רואים, זה יצא לבן. אבל תראי איך את נולדת באוהל, תגיד, ספרי לי. אני נולדתי באוהל, אמא שלי. ההורים שלי עלו בשנת 50 לארץ. בשנת 51 אני נולדתי. כמובן שקראו למרי. מי שמכיר פה העיראקים, הייתה מילדת אחד, קראו לה באמצע הלילה, ואני נולדתי, אבל אני נולדתי לבנה. לא נורא. באמת לא נורא. ומה קורה אצלכם במשפחה? אני מבין שהמשפחה הזאת שמגיעה מעיראק, היא מגיעה מסודרת, היא מגיעה... אבא שלי היה חיית. הוא ואחיו היה להם מפעל לחולצות. אבא שלי הגיע לארץ עם חליפה. וכמובן, כמו שסיפרת קודם, עשו לו את הדידיטי הזה, אני יודעת, הפליט. אחד האנשים שסיפרו אמרו לי פעם,
איזה מין דבר, אנחנו באנו חליפות, עניבות, נקיים, באו המלוכלכים לנקות אותנו. כן. וכמובן שעלינו משאר העלייה לקריית אונו, לאוהלים, וזה הסיפור של אבא שלי, שהלך לעשות דגומות בתל השומר, ישב שם והתחיל להגיד, אנש חדסה ויוני, מהנחיות. אג'אב נילה, אומר לו גומות, אומר לו, יש לך תריד מניעה, איזה גומות? אמר לו, אתה חיית? בוא, תעבוד בבסיס בסיס ציוד. אבא שלי... אתה תיתן תרגום, כן? תעשי קצת תרגום, את מדברת ממלושן. אוקיי, אין בעיה, אבל פה כולם ממלושן. אז אמר לו, אתה יודע, בוא תיכנס להיות חיית בתוך בסיס ציוד. אבא שלי עבד שם 56 שנים. גידל אבא שלי 9 ילדים. הוא תפר כמעט רוב הרמטכ"לים את החליפות של הצבא. מה הם ראשי הערים? לא קיבלו חליפה? כנראה שכן. הרבה פה מכירים את אבא שלי. אבא שלי היה איש מיוחד. הנה... גם אימא. כרמלה עידה. מה זה השם הזה עידה? אני אגיד לך מה זה השם הזה עידה. אתה דיברת קודם לא קראו ככה, נתנו לו שם כזה. חמישי הגיע לארץ, עליו השלום. פשוט מאוד אמרו לו, איך קוראים לך? אמר לו עידה. יעני תחזור על זה שנית. ואז שבו לו עידה. סבא שלי משפחת ססון, דפקו לו יוסף. אתה מבין? דפקו לאבא, יש לו 3 בנים, אחד אליעזר, אחד ססון ואחד יוסף. הבנת? זה מה שעשו. וזה בסדר. את יודעת, זה בארצות הברית היה יותר גרוע. היו גם עולים לארצות הברית, עלו גם סינים. אז הראשון אומר את השם שלו, אומר לו, what is your name? אז הוא אומר לו, ניו, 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 אז הוא לא הבין כתב מה שכתב. הוא אומר לו, and what is your name? הוא אומר, same, same. אז הוא כתב, same, same. כן. זה, עכשיו, למשל, משפחת צנחני, הנה, האחים צנחני פה, לכו תבדילו עכשיו ביניהם, נראה אתכם, מי זה גולן, מי זה... איך קוראים לך ילד? מי הם השמות של האנשים האלה? אתם לא תדעו, אבל הם באו לארץ, איך קוראים לך? צנעני. הוא כנראה עם עין לא שומע, אז הוא כתב צנחני. אז הנה, אנחנו נמשיך איתך רגע אחת. כן, מחיאות הכפיים לכרמלה עידה. השיר הזה ששרת לכם בהתחלה עם העידה או עידה או עידה, זה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה בראבו, יאללה, עוד פעם, עוד פעם, כן? אז אנחנו עוד נגיע לך עוד פעם. משה דלי, אתה נראה לי צעיר מדי של מעברות, אתה לא נולדת במעברה. אני לא נולדתי במעברה, ההורים שלי הגיעו למעברה. ומה קורה איתם שם? ההורים הגיעו למעברה, חיו שם בהתחלה בנפרד באוהל, אחר כך התחתנו. האבא שלי, כשהלך להתארס עם אמא שלי, הוא עבד בכפר מאס, וקיבל שם תרנגולת, עוף. הוא בא להתארס עם אמא שלי, בא עם עוף, ותפסו אותו ועצרו אותו, במקום להגיע לירוסים, עצרו אותו, כי היה לו עוף ביד, כי אז היה הכל בחלוקה, היה במנות. אז במקום להגיע לירוסים, היה שם במעצר. אתם מבינים שפעם, כדי לאכול עוף, היית צריך לקבל תלושים מיוחדים, כי סידרו את האנשים אז לפי קלוריות. בן אדם היה מקבל משהו בסדר גודל של עד 160 קלוריות ליום. זה בערך פרוסת לחם וחצי, זה הכל. 160 קלוריות ביום. היום אתה סופר קלוריות? אני, אתה רואה שלא. רואים עליי שאני לא, אתם רואים שאני לא, אבל... אבל אם היית... היה קל לעשות דיאטה. מה זה? לא צריך לעשות דיאטה, היית רעב ובזה זה נגמר. אז אנשים היו פשוט נכנסים לפרדסים ונכנסים לכל מיני מקומות לקחת ולהביא. יושב תימני אחד נכנס שם, הנה זה בשלכם, האחים צנחני. יושב תימני על העץ, לוקח איזה כזה את הטפוס שמותי, אתם זוכרים פעם את השמותי האלה הגדולים? הוא תופס, בוצע אותו, וכל המיץ יורד לו על הזקן והוא מבסוט, והשומר מגיע ואומר לו, היי, מה זה? אתה לא מתבייש? מה? אתה לא יודע שכתוב בתורה לא תגנוב?
אז הוא אומר, ארץ זבת חלב ודבש, יושבים על עשים, אוכלים תפוזים, ושומעים דברי תורה. זאת אומרת, אין אפס אצל האנשים. אברהם דלי, אברהם דלי, אתה מגיע לארץ באיזה גיל? בגיל 10. אתה כבר היית איש, היית כבר... אני, לפני שאני רוצה להגיד לך, כשאנחנו, אני לא מבגדד. לא נורא. למרות שמי שלא היה מבגדד, כאילו לא היה בן אדם, כן? אבל אנחנו בתחרות, אנחנו מבסרה. אצלנו הקהילה הייתה הרבה יותר קטנה, אבל אנחנו אמרנו, הם הכמות ואנחנו האיכות. נכון. כן. עכשיו, הגענו לבגדד, היינו צריכים לעבור לשדה תעופה בשביל ללכת למטוס. אבא שלי קנה לנו חליפות, אנחנו באים לארץ ישראל, צריכים לבוא משהו דלוקס. עברנו, היו צריכים לעבור במכס. היה בן אדם שם שהוא צריך לבדוק. קודם כל, היה לנו שלושה מזוודות, ברזל. הוא כאל, מתקן אותך, הוא אומר לך שלוש מזוודות. אצלו מבגדד הם היו שלושה. שלוש מזוודות. עכשיו, אנחנו באנו לעבור את המכס, הבחור, הבן אדם שם, הערבי, אמר, אתה עליי ועל אחי, אתם תעמדו בצד. טוב, אנחנו עומדים בצד. הוא שואל אותי בערבית, מה קודקום פלוס, זהב? אין לכם כסף, זהב? אמרנו, אנחנו לא יודעים, מה אנחנו, ילדים, מה אנחנו נענה? הוא לקח אותנו בצד, תורידו את הג'קטים. הורדנו את הג'קטים, הוא הכניס את היד בבטנה של המעיל וקרע את הכל. גם לי וגם לאחי. היה לנו גם כובעים, אבא שלי קנה לנו כובעים כאלה יפים. תוריד את הכובע, הוא אומר בערבית, שינזל. הכניס את היד שלו, קרע את הבטנה של הכובע. כבר אמא שלי רצתה להתערב, רצתה להגיד, שמע, אלה ילדים, מה זה כסף, מה זה זהב, אבל זה לא עזר שום דבר. הוא התנכל, היה בן אדם כזה מאוד מאוד אגרסיבי. שלחו בנטרילה, תעזוב אותו. עכשיו, שלחו בנטרילה זה לא ערבית, שלחו בנטרילה. רגע, אני רק רוצה להסביר להם מה אמרתי לך. שלוחו בן טרילה זה... שלוחו בן טרילה. שלוחו בן טרילה זה תעזוב אותו, תזרוק אותו, תתפטר ממנו, אבל זה בעצם השלך אותו בן טרילה. השלך אותו בן טרילה, שלוחו בן טרילה. זאת אומרת, הוא מאפסיים, הוא לא שווה שאפילו תתעסק איתו. כן, אברהם. אז הוא התעקש איתנו, בגלל שאמא דיברה משהו, אמר לחכי. היה לנו שלוש מזוודות, אמר, מזוודה אחת, אתם לא לוקחים, תשימו בצד. קודם כל הוא פשפש במזוודות, הוא חשב באמת שיש לנו זהב, יש לנו כסף, יש לנו זה. אחר כך היה מין גדר כזה, עברנו את הגדר, ואמא, הדוד שלי, אח של אמא שלי, הוא היה גם בשדה תעופה, אז זה עשתה לו ככה, יעני, לקחו לנו. לא משנה, עברנו, הלכנו למטוס. המטוס שלנו נחת בקפריסין. אני לא יודע למה. אני אסביר לך למה. כי העיראקים לא רצו שאנשים יעלו מעיראק ישר לישראל. אבל... זה בשבילם היה כאילו כישלון. אז היה הסכם שהמטוס יהיה עם קצין עיראקי במטוס, קצין נכון. משטרה עיראקי במטוס, ששומר שהם לא יעלו לארץ ישראל, כי אז העיראקים הרי באו לפה, הם היו כאן בכפר הס. הייתה פה דיוויזיה פה של עיראקים שחזרו לעיראק ב-1948 הרוסים לגמרי, וזה גרם להם לכעס איום ונורא, ואמרו לא יעלו לארץ ישראל, אנחנו לא נעזור לארץ החדשה הזאת, אנחנו נשלח אותם לקפריסין, שמה שילחו. נחתנו בקפריסין וירדנו, באמת היה בונגרה כזאת גדולה מאוד, והכינו במגשים סנדוויג'ים עם גבינה, לחם לבן וגבינה וקצת תה.
אני זוכר שנשאר לו שם בערך איזה שעה, ועשו לנו חיטוי בראש גם, כי זה אולי זה הסכם עם הארץ. חלק מהעולים החדשים עשו להם דידיטי בארץ, ואנחנו, בגלל שנחתנו בקפריסין, אני לא יודע אם כל המטוסים נחתו בקפריסין, לא יודע, אבל המטוס שלנו... יותר מאוחר המטוסים הגיעו ישירות. אבא שלי כבר ישירות, הגיע נכון. ישירות לישראל, כי כן. הוא בא בין האחרונים. נכון. הם כבר טסו עם מטוסים יותר גדולים והגיעו לארץ ישירות. יפה. אז אנחנו הגענו, באמת, עלינו עוד פעם מקפריסין, אמרו לנו, עוד חצי שעה אתם תגיעו לארץ ישראל. הגענו לארץ ישראל, באנו לשער העלייה. שזה בכניסה לחיפה היום, האזור הזה של ממש הכניסה לחיפה ליד הים, נשאר משם רק שלט שמודיע על כך שהייתה פה פעם המעברה הראשונה שער עלייה. ואנחנו לא נשארנו הרבה בשער עלייה, באמת אני חושב 4 ימים. אחר כך בא הממונה שם על המעברה של שער עלייה, הוא אמר אתם עוזבים. לאן עוזבים? אבא שלי פחד שלא ייתנו לו באר שבע, שלא ייתנו לו מקום רחוק, שאי אפשר. אז הוא הרגיע אותו, אמר לא, אנחנו לוקחים לכפר אונו. זה מקום טוב על יד פתח תקווה, על יד תל אביב. העיקר העמיסו אותנו על המסעית ובאנו לקריית אונו. מה אתה רואה כשאתה מגיע לאותו כפר אונו באותו יום? בשנת 51 הגענו לקריית אונו. הורידה אותנו המסעית, ועוד המתקינים שם היו 4 בחורים שהם מתקינים אוהלים. ובין האוהלים היה צריפון כזה גדול, ששם היה ברזייה ו3 דושים, ושירותים. הדושים לא היו סגורים, זה לא היו חדרים. זה היה פשוט דוש חופשי, פתוח, ואנשים היו באים, מתקלחים לעיני כולם, מה שנקרא. אני זוכר את זה כילד, הייתי בא לראות, להציץ, לראות מה קורה אצל האחרים. ובאמת כשהגענו לכפר אונו, אני רוצה להגיד לך יוסי, שהיה העשב שהיה משהו כזה, מעל הברכיים. אמא שלי התחילה לבכות, איך אפשר? האוהל מלא עשבים, והתחלנו עם הידיים להוציא את העשבים. אחרי כמה ימים... בפרדס חנה לא היו מזרונים, היו אוהלים, אוהלי סיירים. פה כבר היו לכם אוהלים יותר גדולים. נכון. אבל בפרדס חנה, כשהגענו, היו שם אוהלי סיירים, שהיו גם כן מלאים בעשב כזה, ולקחו... סקים של תפוחי אדמה מהיוטה, ולימדו אותנו להוריד את העשב היבש ולשים בתוך הסקים ולעשות ככה ולעשות מזה מזרון. זה היה מזרון הומייד. אחרי כמה ימים התחילה סופה של גשם ורוח חזקה מאוד שהועיף את האוהלים. אתה זוכר את השלג שירד בקריית אונו אז? זה לא שלג. היה ירד שלג בפברואר 1950, אתה הגעת ב-51. 51. אתה באת אחרי השלג. אצלם המציאו את המילה השלג נאשתקד. אתה מבין, ירד פה שלג 20 סנטימטר גובה, מהחרמון ועד באר שבע. באר שבע הייתה גם כן מושלגת. כן. קודם כל, אני ראיתי הרבה שלג במשך הזמן שהייתי בקנדה, ראיתי הרבה שלג. ככה זה לא... ככה שזה לא מפתיע אותי כלום. אז התחילה הסערה של גשם ורוח, חלק מהאוהלים כבר עפו. אז אנחנו קיבלנו את האוהל שלנו, ויום אחרי זה ממש היה שיטפון, המים נכנס מפה, יוצא מצד שני. אחרי כמה ימים הצבא ירד. אמרו שהוא לוקח את כל הילדים שלא רוצה להשאיר אותם באוהלים, כי זה דבר מסוכן. אולי האוהל ייפול, ייפול, זה. אז באו ולקחו אותנו. לאן לקחו אותך? אחיות שלי, שני אחיות שלי
וילד יותר צעיר ממני לקחו אותם לקיבוץ גבת. ואותי לקחו את כל הילדים השאר, שמו אותם על המסעית, ואז המסעית נסעה, והגענו לתחנה אחת, הורידו שלושה ילדים, הגיעו לעוד תחנה אחת, אני לא הבנתי מה זה, אחר כך אמרו לי שזה אלה קיבוצים, לקחו אותם לקיבוצים. נשארנו אני ועוד אחד, בגלל שכשהיינו בשער עלייה, אחותי באה לבקר אותנו, ואז היא גרה בצמח, היה שם מעברת צמח בטבריה, על יד דגניה א' ודגניה ב', ואז גיסי עבד שם אצלהם. אז לקחו אותנו, נשארו שני ילדים, נסעו, אחר כך אמרו לי, אתה יורד לקיבוץ כנרת. ירדנו לקיבוץ כנרת, אני ועוד אחד, קראו לה בחורה, אסתר, בואי תקחי את הילדים האלה אלייך. נשארתי בקיבוץ, המזג אוויר כבר נהיה יותר יפה. אחרי שחזרת מקיבוץ המעברה ואתה בן 10, הלכת לעבוד. אתה נכון. בעצם מתחיל להתפרנס כבר מגיל 10. נכון. כמה שנים אתה מתפרנס? כי, אני אגיד לך יוסי, כי אנחנו היינו הרבה ילדים, ואבא שלי לא יכל לפרנס את המשפחה, ואז היינו צריכים לעלות, ללכת לעבודה. עכשיו, איפה שקוקה-קולה עכשיו, השטח של קוקה-קולה, קראו אז נביאון. שמו את זה קרוב כדי שאפשר לדבר בקקקה, קוקה-קולה, זה. זה היה שטח חקלאי. ואז שמה עשו ירקות, עשו תפוח אדמה. ואתה עשו מכרת זה. ירקות. אני לא מכרתי מה ירקות. מה עשית? אני ומה עבדת? החברים שלי שמה אמרו, אתה רוצה לעבוד? כן. אז בוא, אנחנו הולכים לשדה הזה של בן אדם, קראו לו שפיגל. שפיגל. או, שפיגל, מכירים את שפיגל עוד מאז, יופי. יודעים פה, אנשים. כן. קראו לו שפיגל. אדון שפיגל, אתה פה. ואז הוא היה שותל זה פלפלים, תפוחי אדמה, עגבניות, היה שדה מאוד גדול, את זוכרת? מאוד גדול, מאוד. תנו כבוד לאברהם דלי. כן. אני מזמין לבמה את שרי אלפי, בבקשה. בין נהר פרת ואחי דקל זה, אנחנו נשיר את השיר הזה לכבודך, אברהם דלי. בבקשה. אחים צנחני.
מספרים סיפורים, יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.